עכשיו אומרת שהיו צדיקים, תנועים, אמורים, קיבלו דרישת שלום מן השמיים. מה פה דרישת שלום? שלום, שלום. פתק, פתק כמו נחנח, נחמר מברסלב. לא, עוד מעט ראה מה זה ממש, הוא קיבל שלום, השם אמר לו שלום מן השמיים. אנחנו שמוך, הוא דיבר איתו. לא, הוא דיבר, לא דיבר, זה שלום מן השמיים. מה זה דרישת שלום מהשמיים? שלום, הוא קיבל שלום. באסקול, באסקול. באסקול כזה. לא כתוב באסקול, לא כתוב, לא כתוב באסקול. אז מה כן? כן, מה שאומר באסקול? באסקול אומרת לו שלום עליך. באסקול אומרת לו שלום עליך. יו, רק שדוג באסקול, נכון. נכון, באסקול אומרת לו שלום. מה, אז הוא קיבל כל יום. אבי אומנה היה רופא אחד, אבי אומנה, אבי עושה... הוא היה מקיס דם, לא? כן, כן, כן. אומנה זה מקיס דם. הוא קיבל שלום ממסיבתי דרכיה כל יום. ולהבאיה כל מלא יום את השבת, כל ערב שבת, ושבס, שבס, לרובה, כל מלא יום את הכיפור, ערב עם כיפר, קיבל שלום על השמיים. אז להבאיה היה פרוטקציה כן, יותר... רגע, כן, כל אחד בחש. לא סתם, יש לנו עומר הבאיה, זה יותר מעומר רובה. לא, תמיד ביחד, רק הגמור אומרת למה הוא ככה, והוא ככה, לא, אני אומר... תפחו את רובה. עוד רגע, הגמור אומרת למה. נו. אבי כל חול שדאי תדע אבי משום דאי באומנה. אבי חלץ את העולם האבאומנה מקבל כל יום, הוא מקבל פעם בשבוע. אבאומנה היה נסך הכל רופא, והוא אבי. למה הוא מקבל כל יום? אומרו לי. אבי נמור ידע אומנה, אה? אבאומנה ניק. תתי זה נמור. אנחנו יכולים לקוף בייס עמוד בייס? חוף ענף אומרו בייס, חוף ענף. אומרו לי, לא ימוד לי גם לבטוב, אתה לא יכול לעשות כמו, אפילו שאתה רוצה. אתה לא יכול לעשות כמו. שואל את הגמור, מה היה בעובד דה באומנה, מה הוא היה עושה? דחייה ועובד מילסיו היה הרי מקיס דן. אבי מוכנס גברי לחוד ונשי לחוד. היה לו חדר גברים, חדר... הדרת נשים, הדרת נשים. מה? הדרת נשים. כן. לא, לא, לא. ואיז ללבושה, היה לו מלבוש, דאיז בקרנה, שיש בזה חור, דאבס בזיה בי קוסילטה. מה זה? הוא אומר שהיה שם, הוא הזמל שהוא היה עושה חתך בבריד. כן, הוציא את הדם. כן. אז כאבי אסי לו איתסה, אבי מלביש לו, היה מלביש את זה, כאיך זה לא יסתכל בו, כדי שלא יסתכל בה. זה דבר אחד. ואיס לדוחתה עוד דבר, דצניה, דשודה בפשיטה, דשוקיל, דאיס לי שודה בי, דלסבי לא ימרסית. היה שם טיפה. סדוקה. לא, לא זאת זה, כסף בשביל זה, זאת אומרת כסף. תשלום. כן, כן. אולי הוא אומר, עלות 100 שקל לכזה. כל אחד שם כמה שבא לו. מה לא, ואם אין לו, לך. לך. כי אבי ישרם אליך. אבל היה לו איזה מחירון אולי. הוא היה כתב מחיר מומלץ אולי. מי שרוצה יעשי, מי שלא רוצה לא יעשי. אין לו, אז לא. שיטת רב חנינה. כי אבי ישרם אליך צורם מרבונון, אגרם עיני לו אישו, כאילו, הוא לא יקח ממנו כסף. ובוס עד הכל יויב לפשיטה ואומר לזי ברי נפשוך לך תחזק את עצמך אחרי שמוצאים דם צריכים לאכול עוד נתן לו כסף לך תחזק את עצמך אתה מבין? הוא עוד שילם לבן אדם לך תקנה אוכל תתחזק תלמד חוכם צריכים לחזק אותו אלי, תלמד חוכם רק הוא נתן? כן, אתה לא רואה צובה מרבונו צובה מרבונו לך תבריא את נפשך תקנה איזה חתיכת עוגה כן, כתוב בגמור מה צריכים לאכול יויב אחד שוד רבי זוג את רבונו למבדקי. בוא נבדוק אותו. אבי... שיש לו דרישת שלום פעם בשבוע. כל יום, אבי שפעם בשבוע. לא, אבי פעם בשבוע. כן, לא יש כל יום, הוא רצה לבדוק אותו. לא. אז שוד הרי אבי זוג את רבונו שלוחים למבדקי. הוא הסבינו, ואכלינו, והשקינו, הוא נתן להם אוכל, והשקר אותם. הוא מוכלו בסטרקה. פתח להם גם מיטות לישון. כן, למה לא? כיפל תחתיהם תכשיטי צמר, אומר רש"י. כך אומר רש"י. שמה? כיפל תחתיהם תכשיטי צמר לישון בהם. לכו לישון בלילה. לצפרי, כחינו, הם לקחו את הבגדים ושקלינו, לקחו את זה וקומו ונפקלו לשוקה. ויצאו עם זה לשוק. והשכחינו, פגשו אותו. אומרו לי, לשי ממעריך השווה, כמה זה שווה? אומר לו, אוכי ואוכי, נגיד. כאילו הסחורה שלו? כן. הוא מזהה את המצעים שלו, הגנבים האלה, הרבון, התלמידי החכמים האלה, הניסיון, הרמאים האלה שגנבו, הוא לא ידע, הם לא חשבו לגנוב. לא, לא, עוד רגע תראה, עוד רגע. אומר לאוכל ואוכל, ככה זה שווה. אומרו לי, ודין משוב ותפי, אולי זה שווה יותר. אומר לי, בואו חשקלינו, אנחנו קנינו את זה, במחירה זה אני לא יודע.
הוא לא אומר להם, חבר'ה, זה שלי. גורניש. חטיבי גנובים. אמרו לי, דידוק מנוס דוח דיינה, ושקלין מנוח, מומזים מפונדיר. אמרו לי, במטוס ומנוח, במה חשד אתינו? מה חשדת אותנו? אמר לי, אמינה, פיג'ן שווי, מיפלו לרבונו. אז מותר לגנוב? ואיכסיפו למימלי, והם התביישו להגיד. אז מותר לגנוב? אבל הוא דן אותם לקו זכות. הוא לא יודע אם מותר או לא נשאר לרב, אבל הוא חשב שרבונו חשבו שזה נגיד פיקוח נפש שמותר לעשות. פיג'ון שבויים, פיג'ון שבויים זה פיקוח נפש. בלי להתקן את הבן אדם. אין בעיה, תעדכן אותי. פיקוח נפש. אז שיקחו את זה בכוח ויגידו לו, אדוני, אנחנו לוקחים את זה לפיג'ון שבויים. והחשיפו למימלי. אומרו לה, אי, תן לי נשקין לו, מה, קח את זה בחזרה. אומר לו, לא, מה, אישה הייתה, סחטינו מדעתו, נצדוק. הוא כבר לא לוקח את זה בחזרה. הוא כבר הקדיש את זה צדוקה. אמרנו, קחו, תתנו את זה למי שאתם רוצים. אני כבר לא לוקח את זה בחזרה. אני כבר קניתי מועצאים חדשים. זהו, קיבל שלום, כל יום מן השמיים. זה פלא, זה פלא. זה בכלל לא פסע פלא. עכשיו, אבי כוחו של דייצי זה רוב משום דה הבאי. רוב מתחיל לקנות. אבל הבאי זה כבר ידע בוך. הוא רוב זה כבר נורא רוב עם כיפה. רשת שלום השמיים. השמיים, אז רוב חלש דייצה.